מלוא אסמן ובר, ריקוד במעגל של ינקלה דקל. הריקוד מתחיל ברקיעת הקפצה, אנחנו מתחילים סיכול חילוף, והצעד הראשון בא לפני המוזיקה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דילוג הנפה. לאחור, אחת, שתיים, שלוש, דילוג הנפה. שמאל בקשת, אחורה, שתיים, דילוג פונים, ורוצים שישה צעדים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, ויש לנו שלושה סיכולים מהירים. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, מחייה. מפה ישר לוקחים משקל, פותחים ידיים, אחיזה גבוהה. משקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל, ימין, שתיים, שלוש, וסגור. אותו דבר לצד שני, שמאלה, ימינה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, שמאלה, ימינה, שמאל, ימין, עצור, ופה אנחנו ישר נכנסים להתחלה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, דילוג, אחת, שתיים, שלוש, דילוג, סיכול, שתיים, פונה, רץ, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, טה-טה-טה-טה-טם, פעם, משקל, משקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל, עם סגירה ולצד שני, משקל, משקל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, משקל, משקל, הכל מההתחלה,